תעשיית ההיכרויות במשבר. זוכרים את JDate? אתר השידוכים הוותיק הזה מאבד מנויים בקצב והפסיד כבר $30 מיליון. גם קיופיד, אתר היכרויות בריטי, איבד 60% מהמשתמשים שלו בשנתיים. ולאן המשתמשים עוברים? הם רצים לדור חדש של שירותי היכרויות, לאפליקציות סלולר חסרות בושה שחותכות ישר לעניין. טינדר המפורסמת ואפליקציות עם שמות כמו טווין ומיקסר כובשות את הענף עם מכנה משותף נמוך אחד. כולן מתייחסות לסקס כמו לגט טקסי. לחיצה, היי, פגישה. יש הרבה צדדים שליליים לתופעה הזאת, הרבה, אבל גם מסתתרים בה שני שיעורים חשובים. הראשון הוא שיעור במיקוד. טינדר וחבריו נכנסו לשוק רווי וניערו אותו בעזרת הכלל הכי ישן בעולם העסקים. הם זיהו את הצורך הבסיסי ויצרו מוצר שעונה רק עליו, בלי המסביב. הם התמקדו. השיעור השני אולי יותר מעניין. ברב המחר הכלכלי הברבור השחור, המחבר נסים טלב מציע נוסחה להצלחה בחיים. אחד הסעיפים הוא לעבור מהכפר לעיר. למה? כי אין נוסחה להצלחה בחיים, יש רק הזדמנויות, ובעיר יש יותר מהן. מנסים הרבה ובסוף מצליחים, זה הכל. אפליקציות הסקס הן בעצם מנוע של הזדמנויות, בתחום המסוים ההוא. ולפי הפופולריות שלהם זה באמת עובד. אז מה למדנו? מיקוד יכול לשנות ענף. והרבה ניסיונות מביאים להצלחה. נשמע קל. זה קל כמעט כמו למצוא אהבה.